לאחרונה אני ניגש בקליניקה וגם שולחים לי ככה הודעות עם קצת תרגילים והסבר על השורש כף יד. שורש כף יד, יש כאן אזור שבנוי מ8 עצמות, יוצר תעלה חסומה עם רצועה ובפנים עוברים עצבים, כלי דם וגידים. הרבה פעמים נוצר שם לחץ עצבי, מה שנקרא תסמונת התעלה הקרפלית. חוץ מזה, אצל הרבה מתאמנים, אני רואה את זה אצל קרוספיטים, עם ההחזקות פרונט, אצל קליסטניקס, יוגיסטיות שעושות הרבה עמידות ידיים, כאבים באזורים האלה. לכל הדברים האלה, מה שאנחנו נרצה לעשות, לשפר את טווחי התנועה של שורש כף היד, להזיז את הגידים ואת השרירים, ולפתוח את המערכת העצבית. נראה לכם כמה תרגילים. כל המרכיבים האלה יוכלו לעזור. שיהיה הרבה בהצלחה.